דוד מוותר על החלוץ הרוסי שלו, ארכיפוב, שפותח על הספסל. הוא משלב במקומו בהרכב את חמו הקשר, צ'קנה מועדף על פני בוקסנבוים, ויוגב בן סימון בעמדת המגן הימני במקומו של ליאור ראובן. סידיבה, הקשר הזה ממלי, לפני שנתיים שיחק במכבי תל אביב, משחק בקישור האחורי של הפועל רמת גן. ההתרוממות של בן סימון, הכדור מגיע לדמאו. אביחי עדין עם הכדור הארוך הזה, וזה בידיים של איתי ארקי. הכדור אצל מאבי, הגיע ממכבי פתח תקווה להפועל רמת גן. מאבי עם הכדור הארוך על מנגה, לחץ על מנגה של קיינה. סידי עם הכדור הזה, בן סימון עכשיו מול טוואטחה, מנגה איתו, והכדור הולך למנגה וחוזר לבן סימון. כניסה טובה של בן סימון לרחבה, וזה היה קרוב. התקפה ראשונה טובה של רמת גן, כאשר בן סימון המגן הימני עושה את הגיחה, הוא מייצר את הפעומה. כן, אם הוא מוכשל כאן, אם הוא נופל, היה מגע של טוואטחה עם הרגל של בן סימון, אם הוא היה נופל הוא היה גם מקבל שריקה. פעולה טובה, דאבל פס טוב, כאן התיקול הגרוע של טוואטחה. בן סימון ממשיך עם התנועה וכמעט מבשל שער. פעולה טובה, בן סימון דרך כלל על הספסל, ליאור ראובן הוא המגן הקבוע, נפצע אתמול באימון, בן סימון קיבל את ההזדמנות. אגב, בלם הצרפתי של רמת גן מוציא את הכדור הזה. סגורי, המושל ממכבי חיפה, ניסה להכניס את הכדור למנגה, אבל שם שלי שהיה בנתיב. תלמה אבי יכניס את הכדור הזה. סידי בלידו, גם חמו שם, גם סגורי. כדור יוצא ממאבי, והפעם כדור החוץ יהיה של הירוקים. גני עם הכנסת הכדור, תורג'מן לאחור, אבל ריינשרייבר שורק. כדור יהיה של רמת גן. קנה עם הכדור החופשי, חמישה אדומים שם באזור הרחבה של אדרי. אוננגה וסידיבה נכנסים לתוך הרחבה, גם זגורי, גם מנגה. השריקה נגד מאבי שדחף את קטן, טוואטחה. חן עזרה, בראון במרדף אחריו. עזרה מכניס את הכדור! הכדור הזה נעדף לקרן מגופו של עוזי יפרח, הניסיון של אנדלובו. עזרה עדיין לא כאן, יכול להיות שהוא נפגע שם בפריצה הזאת. פריצה טובה שלו, יש כדור טוב למרכז, נבלם. תפילה לא טובה. חמישה שחקנים של מכבי חיפה בתוך הרחבה. בראון הרחיק את הכדור הזה. הכדור הזה של דגני, הגיחה של בן סימון, סידיבה, לצ'קנה, לא מצליח לעבור את דמאו. הכדור אצל תורג'מן, משאיר את זה לידין. עכשיו דגני, מחזיר לאביחי ידין. הכדור אצל צ'וצ'ליץ', טוואטחה. קטן מסמן וטורג'מן מסמן. וטוואטחה טועה. עד הראש של אוהן. כן, יכולה למסור את הכדור כאן לדלובו שפתח לו אל הקו. במקום זה כדור סתמי למרכז שהולך לאיבוד. צ'קנה.
קיינן מגיע לפני מנגה. כדור אצל דמאו שהגיע מסכנין למכבי חיפה. קטן מקבל את הכדור. עבירה של יפרח. כדור אצל חן עזרא. חמו לא מצליח להכניס את הכדור הזה לזגורי. הפועל רמת גן, אמנם קיבלנו מערך של 4-5-1, אבל אפשר לראות שזגורי בעצם משחק לצידו של מנגה, למעשה כחלוץ שני. זה אומר שבקישור חמו, הנה אנחנו רואים אותו, הוא באגף השמאלי, סידיבי ובראון האחוריים, וצ'קנה באגף הימני. גני יוצא קדימה, אבל לא מדייק במסירה שלו. המאמנים על הרגליים, גם אתר, גם פרדי דוד. מנגה עכשיו ינסה לנצל את המהירות שלו מול דקל קיינן, וזה יהיה כדור של מכבי חיפה. יכולת לראות את המהירות שלו, הוא היה 3 מטר אחרי קנן והגיע כתף אל כתף אל הכדור. זה מה שינסו לעשות בפועל רמת גן, למצוא את השטחים מאחורי קו ההגנה של חיפה ולשלוח את הכדורים לעברו למהירות שלו. כדור אצל טוואטחה, לעבר עזרה, ראון מתערב, צ'קנה. סימון עם הכדור הזה עד הראש של קיינן. בעיטה הזו של דמאו. צ'קנה, עוד כדור חוץ של רמת גן. פרדי דוד העלה את הפועל רמת גן לליגת העל. יש לו חוזה בקבוצה גם לעונה הבאה. בן סימון עם הכדור לצ'קנה. טוואטחה נצמד אליו, והנגיעה האחרונה הייתה של צ'קנה. מנגה חוטף את הכדור הזה מידמאו. ההרחקה של ידין, הנגיחה של יפרח. אצל הקפטן, אצל יניב קטן, לדמאו, ידין, דגני, כדור אצל ארקין, קיינן עם הנגיחה עד אנד לובו, מאבד את הכדור לסידיבה. מנגה נסה לברוח מדמאו, יש שם שריקה, כדור חופשי לזכות רמת גן. קשה לחיפאים להתמודד עם המהירות של מנגה. סידי משחרר את הכדור למאבי. עכשיו זגורי מול צ'וצ'ליץ'. 3 אדומים בתוך הרחבה של אדרי. מאבי. היא הבנה שם עם זגורי, הרחקה של ידין עד סידיבה. הכוונה הייתה שהכדור יגיע לצ'קנה. עשר דקות כאן בקריית אליעזר, ובינתיים את ההתקפה המסוכנת ביותר הפיקה הפועל רמת גן. זה נכון, מכבי חיפה לא מצליחה לשחק מסודר. ראינו 2 ניסיונות, אבל בכדורים ארוכים. אין הנעת כדור מסודרת, הנה עוד איבוד כדור של דמאו.
בינתיים זהו זגורי שם על הדשא. בוחר בכדור הארוך. אגב, אני לא מבין למה רמת גן לא מתחילה את המהלך מהקו האחורי, הם ניסו קודם להניע, כדי להיות בטוחים שהכדור בשליטה שלהם. הם ניסו קודם להניע כדור, שני החלוצים, גם אנדלובו וגם אלון תורג'מן, הפעילו לחץ על ההגנה של של רמת גן, ולכן ארגינו לקח סיכונים. מה שכן, הם עושים את הדברים לאט, רוצים לשמור על קצב משחק נמוך ככל האפשר. אבי מול ידין, חמו שם לידו, כדור הולך למנגה, לחץ של דקל קיינן, עזרה לטורג'מן, קטן עם הכדור לעבר אנדלובו, אבל יפרח מצליח לעצור אותו. כדור מגיע לקטן, צ'וצ'ליץ', אביחי ידין, רואה את הוואטחה פנוי לגמרי בצד שמאל, טורג'מן באמצע, גם אנדלובו, גם קטן, גם עזרה, איפה המסירה? הנה זה בא, קטן, עזרה, חלש מדי, והכדור בידיים של ארקין. יציאה להתקפה מסודרת, כדור ארוך של אביחי ידין, מעביר צד לאגף, לטוואטחה, טוואטחה קצת יותר מדי נגיעות בכדור, מה שמאפשר לשחקני רמת גן לחזור ולהסתדר עם ההתקפה הזאת. סידיבה, בן סימון, נגיחה של קיינן, עד עכשיו קיינן מסתדר עם מנגה, טוואטחה, אנדלובו, יפרח איתו, צ'קנה בא לעזור, חילוץ יפה של צ'קנה. הנה, אז קיבלת הסבר למה צ'קנה בהרכב, למרות שבוקסנבוים שיחק ורמת גן הייתה במומנטום. צ'קנה, שהוא קשר אגף ימין, מגיע לעזור לבן סימון, חיפה עליו כשבן סימון יצא קדימה, חילץ את ההתקפה הזאת, עבודת הגנה טובה שלו, מחויבות לקבוצה. האיש הזה, תענוג לראות אותו אחרי האסון שהוא עבר, כמה הוא משקיע, כמה הוא נותן. מה קרה שם לצ'ושלי, צ'דס? עוד פלם של חיפה שנפצע. צ'דס? צ'וצ'ליץ' תפס את הצד ופשוט נשכב על הרצפה, ומכבי חיפה, אתם יכולים לנחש שהם מאוד מודאגים מהסיבה הפשוטה שאין להם בלם שיושב כאן על ספסל המחליפים. היחידי שיכול לתפקד בעמדה הזאת זה להסיט את אורל דגני לעמדת הבלם ולהכניס מגן נוסף, אבל ככל הנראה שנראה את צ'וצ'ליץ' בדקות הקרובות חוזר. כן, אז בינתיים צ'וצ'ליץ' על הרגליים. לפחות בשלב הזה הוא ממשיך והמשחק מתחדש. אילבסקי פתח בשבוע שעבר בעכו, נפצע, הוחלף על ידי צ'וצ'ליץ' בעכו הערב עקב הפציעה ביציע. צ'קנה מוציא את הכדור הזה, צ'וצ'ליץ' חזר, קטן, אנדלובו מוציא את הכדור הזה לעזרה, פוגע באוננגה, חמו, ידין במרדף, הכדור הולך לזגורי, צ'וצ'ליץ' יוחלף, פשוט הפסיק לרדוף אחרי זגורי. זגורי, תראו מה הוא עושה לדגני, הנה ההזדמנות, לא, הכדור הזה בורח לצ'קנה. צ'וצ'ליץ' שוכב שם בתוך המגרש,
בתוך המגרש עדיין, שריקות הבוז של אוהדי חיפה מאחר שהפועל רמת גן לא עוצר את המשחק. ועוד מעט רובן עטר יאלץ לבצע את החילוף. האומנם אלקיים ייכנס ודגני יוסט לעמדת הבלם, הדס. נכון, לכרגע אמרו לעודד אלקיים ללכת להתחמם, אבל אמרו ללירוי צעירי שגם הוא הולך להתחמם ברגעים האלה, לקרוא לו חזרה. אני לא יודע אם ברגעים האלה הוא ייכנס או שינסו לקחת עוד כמה שניות לראות עם צ'וצ'ליץ' שיכול להמשיך את המשחק הזה. כמו שזה נראה כאן מעמדה יחסית קרובה לצ'וצ'ליץ', אני בספק לכך שהוא יוכל להמשיך. אני רואה שגם לירוי צעירי עושה את החימום. יש גם אפשרות שצעירי ייכנס לקישור האחורי וידין יוסט לעמדת הבלם, הוא כבר שיחק בעמדה הזאת. נכון, וזאת הסיבה שעוד אמאו, וזאת הסיבה שצעירי נשלח להתחמם. יד, אנחנו נראה, בכל מקרה, זה לא היה כתוצאה מטאקל, צ'וצ'ליץ עשה איזה תנועה לא טובה, ייתכן שאיזשהו שריר בגב נתפס לו. ואני רואה שצעירי, הוא שעומד להיכנס, לירוי צעירי, מי שמנע את האליפות ממכבי חיפה, באותו סיום דרמטי מול הפועל תל אביב, כאשר היה שחקנה של בני יהודה, והגיע למועדון הירוק מבלגיה, ממחלן. עוד מעט ירשום הופעה ראשונה בליגה במדי מכבי חיפה, כאשר יחליף את צ'וצ'ליץ'. בשלב הזה מכבי חיפה עם 10 שחקנים על הדשא. ואנחנו רואים שבדקות האלה דמאו, הנה הוא לצידו של קינן במרכז ההגנה, אולי זה רמז לחילוף שעומד להתבצע. דקה 17, כאן בקריית אליעזר, תדריך האחרון שם של אתר לצעירי. חמו עם הכדור הזה, דמאו מנקה, מאבי, כדור אצל אוננגה, ממנו זה מגיע לאוז יפרח. אוננגה, כדור בחוץ, ועכשיו מכבי חיפה תעשה את החילוף. צעירי חושב בחורה במדי מכבי חיפה בליגה, נכנס עכשיו במקומו של צ'וצ'ליץ'. בשלב הזה צעירי בקישור האחורי, כאשר אנחנו רואים שדמאו ישחק לצידו של קינן במרכז ההגנה. תיקול מוצלח של בן סימון שעוצר את אדלובו, קרן לחיפה. יש לך החלטה טובה של רובן, הוא רוצה את אביחי עדין בקישור האחורי כדי להניע את הכדור, כדי לבנות התקפות. מעדיף אותו כמנהל המשחק מאחור, מאשר את אדמאו. גם יש לו בעיטה טובה ממרחק. נכון, יכול להיים על השאר. עניב קטן עם כדור הקרן הזה. עשה יפה מאוד שם לכדור הזה. עשה הייתה של צעירי. תאר לך שהכדור הזה בפנים, איזו כניסה זאת הייתה. פתיחה חלומית. ראונד בסדר. לשאלתך קודם, סידיבה הגיע לאזור קו ה-16 כדי לקבל כדור מארקין, אבל ארקין לא לוקח סיכונים, הוא חושש מאיבוד כדור שם, מעדיף לשלוח את הכדור ארוך קדימה. זה מה שעושה גם אדרי מן הצד השני. אני מניח שזאת הייתה הנחיה של פרידי דוד. עכשיו צעירי במאבק הזה עם חמו, והכדור יהיה של חיפה. תורג'מן, הטעיה יפה של תורג'מן. עכשיו ידין פותח שמאלה לטוואטחה, קטן, עזרה,
אנדלובו וטורג'מן בתוך הרחבה. ההרחקה של מאבי. צעירי מכניס את הכדור הזה לדגני. עוד הגבהה לתוך הרחבה. סידיבה. פותח ימינה, יוגב בן סימון. מול עזרה, מנגה. בראון. מאבי מקבל את זה, מול צעירי. חמו. כדור אצל מאבי, עובר את צעירי. מנסה לעבור את גני. והשריקה נגד זגורי שפוגע בידין. הנה, זה הסימון של רובן עטר לאלון תורג'מן ואנדלובו להחליף מקומות. הוא רוצה שהם יחליפו מקומות, אנחנו רואים שאנדלובו קרוב אלינו. תורג'מן רחוק מאיתנו בצד הימני יותר. הנה, תורג'מן מסמן לאנדלובו. רובן ביקש שנחליף מקומות. הופ, הנה הסוויץ'. אולי זה יעזור להתקפה של חיפה. הנגיחה של בראון, דקל קיינה לפני מנגה. שוב, ארקין בוחר בכדור הארוך, ושוב זה מגיע לשחקן של חיפה, הפעם לטוואטחה. עזרה. השריקה נגד בן סימון. קטן. טוואטחה. אנדלובו שם באמצע, גם תורג'מן. גם צעירי מצטרף! ארקין עודף! וסידי במרחיק. תורג'מן הגיע אל הכדור הזה, אבל ארקין עם מיקום טוב הצליח להדוף את הכדור. אנדלובו. הפעם זה בידיים של ארקין. כן, הצירה מצוינת של ארקין. גם ההתקפה של חיפה הייתה טובה מאוד. סוף סוף טוואטחה הכניס כדור איכותי בין השוער להגנה. תורג'מן הגיע אליו טוב, אבל אתה יודע, כשלא הולך אז גם המזל לא איתך. והנגיחה של תורג'מן הלכה הישר לגוף של ארקין. הנה התקפה, הכדור מגיע טוב לטוואטחה. הקבעה נכונה שלו, נגיחה נכונה, אבל זה כדור שצריך ללכת לפינה, לא למרכז. ארקין עודף אותו. אביחי עדין משאיר את הכדור הזה לדמר. אנדלובו. שוב טוואטחה חופשי לגמרי בצד שמאל. דגני. זה של אדרי בחוץ. שחקני רמת גן לא ממהרים, ריינשרייבר מאיץ בהם. קטן. אצל צעירי. דגני מקבל מול בראון. ידין. כדור טוב שמגיע לעזרה. תורג'מן באמצע וגם אנדלובו. ועזרה נכנס לתוך הרחבה. הרחקה של אוננגה. והניקוי שם של בן סימון. הרחקה לא טובה של אוננגה, למזלו בן סימון הגיע לכדור. צעירי, והכדור הזה יהיה של רמת גן. תראה, הכדור הזה שחן עזרא מקבל הוא כדור אלכסוני ארוך ששולח אליו אביחי עדין. זה משהו שהיה חסר למכבי חיפה, זה נותן את היתרון כאן לעזרא באגף. תורג'מן לא היה מספיק עירני, אבל עוד התקפה שמגיעה מהאגף השמאלי, האגף השמאלי של חיפה הדומיננטי.
בן סימון בחלק האחורי לא כל כך מסתדר שם עם היציאות של טוואטחה, עם הכניסה של עזרה. הכדור הזה לאנדלופו. יד. משתמש בידו וגם יקבל את הצהוב. כן, שלח את היד, ניסה להשיג את היתרון בעזרת היד הזאת. הנה שוב אביחי עדין עם ניסיון טוב. לולח את הכדור, כאן שליחת היד של דלובו, צהוב מוצדק ומיותר. 25 דקות בקריית אליעזר, מכבי חיפה 0, הפועל רמת גן 0. עד עכשיו איום אחד בלבד של חיפה על השער של ארקין. שניים. הנגיחה של תורג'מן. חמו. גם התקפה עכשיו הייתה מסוכנת שטורג'מן לא השתלט על הכדור. כן, אבל זה לא הגיע לשער. נכון, זה לא היה איום ממשי. נכון, בהחלט, אבל בסך הכל הפועל רמת גן מצליחה לבלום את חיפה, אם כי בדקות האחרונות חיפה הפכה מעט יותר מסוכנת. סגורי לסידיבה. שלושה הסתערו על סידיבה, וידין זוכה בכדור הזה. אין נבדל של טורג'מן, אין דלובו שם במרכז הרחבה. אבל אוננגה מצליח להגיע ראשון אל הכדור. עזרה, כדור מצוין לתורג'מן, נבלם אצל יפרח. רוז יפרח עם עבודת הגנה מצוינת, אבל תורג'מן טעה. היה חייב להכניס את הכדור פנימה, היו מספיק שחקנים של חיפה לכדור הזה. דמאו וקינן עולים למעלה, וזהו עזרה עם ההגבהה, הנגיחה של צעירי, והכדור אצל ארקין. זגורי, האדום היחיד שנמצא למעלה, והכדור עכשיו אצל סידיבה. זהו מנגה, נעצר אצל טוואטחה. אמרנו שהוא מהיר, אבל הוא לא סיין בולט. לקח, שלח את הכדור קדימה חזק מדי. ההזדמנות לרמת גן לעשות מתפרצת טובה כאן. כדור אצל בראון. רואה שם את מאבי, כדור טוב. גני על מאבי. גני מוציא את הכדור ממאבי, וסידיבה מצליח להקדים את צעירי והכדור הזה של רמת גן. זהו זגורי עם דמאו. עבודה יפה של זגורי, לא מצליח להכניס את הכדור, פוגע בדגני. מאבי נבלם על ידי צעירי, הכדור יהיה של מכבי חיפה. נגיעת יד של בראון. עזרא, עכשיו אין דלובו, קטן בנבדל. נבדל של קטן, של קטן, שנכנס מוקדם מדי. חיפה שולחת הרבה שחקנים, מנסה לשחק מסודר להניע את הכדור. עדיין חסרת ביטחון באזור הרחבה. מה קורה שם אצל עטר הדס? רובן עטר בינתיים מרוצה מהדקות האלה, בעיקר ממשחק האגפים, עליהם הוא גם אתמול שם דגש באימון המסכם, ואתם גם הזכרתם את מנגה, החלוץ של רמת גן, גם הוא הוזכר פעמים רבות אתמול על ידי עטר, אפילו עשה מבחני זיהוי לשחקני ההגנה שלו, אם מזהים את מנגה, הם עברו את המבחן בהצלחה. טוואטחה עכשיו, תורג'מן, באשר את הכדור הזה לעזרה. עשה להם מבחני זיהוי, אני לא יודע, אני מכאן לא מצליח לזהות את ההבדלים בין אוננגה למנגה, אפילו בשמות. לא, אוננגה ומנגה זה פשוט, הם
לפני גוף אחר לגמרי. תגיד לי, אולי אוננגה וסידיבה יש לך בעיה, יבין אותך. חוץ מזה שהדס דיווחה לנו שרובן עבד על משחק האגפים, העבודה באגף השמאלי בהחלט טובה, אבל מה עם האגף הימני? משם לא ראינו יציאה אחת של דגני לכיוון ההתקפה, ולא ראינו התקפה אחת ראויה מצד ימין של מכבי חיפה. אגב, אפרופו מבחני הזיהוי שהדס סיפרה עליהם, הרינונים אומרים שזו הסיבה שמשום מה כבר שבוע שני ברציפות ביציע, מאחר שהוא לא עבר את מבחן הזיהוי לפני המשחק מול הפועל עכו. לא ידע לזהות את החלוצים של עכו, זה הכיס את עטר. נראה לי שהוא ראה שחקן, הוא אמר זה נראה לי נביל מנצור. אתה שיחקת נגדו, לא? לא יצא, לא, לא, נביל לא. מנצור. לא, הוא בלפניך. בדור שלפניי. כן, מאיר, אני מבוגר, אבל מהדור, לא עד דקה. מהדור של רישתי ו... כן, כאן זוהיר אלול מעכו. כן, אני זכיתי עוד לראות אותם, תחבר אלה משחקים. טוב, תראה, בינתיים אנחנו מלהגים כאן זיכרונות על הפועל עכו לפני עשרות שנים, אז מה זה מלמד אתכם? שהרבה לא קורה כאן, כאשר אנחנו בדקה 31, 0-0, ואולי עכשיו עם עזרה מול אוננגה, אתה יפה של עזרה, מכניס את הכדור הזה לאנדלובו, אבל זה לא חוזר לעזרה ומאבי מרחיק, אבל צעירי זוכה, דגני, שוב אנדלובו. עזרה כבר באגף השמאלי, זה צריך להיות צהוב. אוננגה מקבל את הצהוב, המוצב הראשון של הפועל רמת גן. קטן ליד הכדור החופשי, דמאו ברחבה, קיינן ברחבה, צעירי, טורג'מן, גם אנדלובו, גם עזרה. עכשיו מנגה יורד לאחור כדי לקחת את עזרה. כל השחקנים של רמת גן ברחבה שלהם. והנה מגיע הכדור הזה של קטן עד הראש של אוננגה. דגני, צ'קנה עם הכדור הארוך. טוואטחה לפני מנגה. הפועל רמת גן פתחה לא רע את המשחק, אפילו סיכנה את שערו של אדרי, שלחה שחקנים קדימה, לחצה קצת בחלק הקדמי, עכשיו בדקות האלה היא רק מתגוננת. אנדלובו מול מאבי, טורג'מן, קטן ועזרה בתוך הרחבה. אנדלובו מוציא את הכדור לידי! רחוק מהארקים. טורג'מן מנסה לברוח עכשיו מבן סימון, הכדור מגיע לקטן, נבלה. כדור חוץ של חיפה, עזרה ממהר, הכדור עכשיו אצל טוואטחה, משאיר את זה לעזרה מול צ'קנה, קטן מכניס את זה לטוואטחה, החוצה. התקפה יפה של חיפה. מצוין, מצוין, הכדור זז מהר מעזרה לקטן, קטן בנגיעה עומק, תראה את התנועה של טוואטחה, קטן בנגיעה מכין לו את הכדור כמו שצריך, רק טוואטחה הוא שמאלי, רגל ימין שלו לא מי יודע כמה. רובן עטר גם היה שמאלי, אבל איזה ימין הייתה לו. דקל קיינן אפשר לכדור הזה לצאת, כדור יהיה של חיפה. גוסטבו בוקולי, עוד שבוע ביציע. לא רק הוא, אתה יודע, כשאנחנו מסתכלים מי לא רשום בטופס, מי לא בסגל של מכבי חיפה, ימפולסקי, משומר, אזולאי, פילבסקי, טוב, וזה בגלל שהוא פצוע,
בוקולי, כל אלה לא בשמונה עשר. יפולסקי כבר שבוע שלישי, נכון. בוקולי ומשומר שבוע שני, אז אולי בשבוע שעבר היה על הספסל. בראון. גני לפני זגורי. זה עוד, עוד דבר שאני לא כל כך מבין, זה בחירת הספסל של רובן עטר. יש לו חלוץ אחד על הספסל, רק ויאם אמשה. יש בחלק ההגנתי שיימן, אל קיים, ובקישור יש את גולסה, הצעירי שנכנס, ועידן ורד, בדרך כלל על הספסל. תורג'מן, משתחרר יפה, וארקין עודף טוב לקרן. פעם שנייה תורג'מן מול ארקין, פעם שנייה ארקין מנצח. כן, אז שוב הכדור זז מהר ומוצא תורג'מן. ידין, אבל הכדור שלו רחוק שם מצעירי ודמר. חוסר הביטחון של שחקני חיפה בא לידי ביטוי. כאן תורג'מן מקבל כדור טוב, מייצר לעצמו את המצב, אבל כדור כזה נוח לשוער לעצור, וארקין ביכולת טובה עד עכשיו. יפרח עד הראש של טוואטחה. דמאו, כדור אצל דגני, קבל בחזרה מצעירי, אין לובו. זגורי צריך לשחרר את הכדור בזמן, מאבד אותו לידין, מחפש את עזרה ומצא את עזרה. והכדור עכשיו אצל קטן, מול אוננגה. תורג'מן ברחבה והכדור בידיים של ארקין. בראון משאיר את הכדור הזה לחמו. סידיבה זגורי שוב, ועכשיו הוא יקבל כרטיס אדום. איזו פעולה מטופשת של זגורי. צודק לגמרי ריינשרייבר. אין ברירה אחרת. אדום ראוי לזגורי עם הביתה המכוונת, המטופשת הזו, אחרי שהוא מאבד את הכדור. שימו לב, עכשיו, מה הוא עושה? אל הרגל. כן, הוא לא בכדור. מנסה בכלל להגיע אל הכדור ושולח את צעירי אל הדשא. הוא משאיר את הקבוצה שלו בעשרה שחקנים. אני לא יודע לכמה זמן הוא יורחק על ידי בית הדין המשמעתי של ההתאחדות לכדורגל, אבל אם אני פרדי דוד, אני שולח אותו לפחות לחודש הביתה. כן, תוצאה של עצבנות, תסכול. שמענו את הדיווח של ליאב לפני המשחק, שזגורי מאוד רוצה להוכיח למכבי חיפה ששוגה כשהיא משאילה אותו. אז הנה הוא מוכיח למה היא החליטה נכון. שני משחקים טובים שלו וכבר הוא בועט בדלי, תרתי משמע. וכמובן שההרחקה הזו מעניקה יתרון גדול למכבי חיפה. עד עכשיו שחקני רמת גן עמדו יפה מול מכבי חיפה. מעכשיו זה יהיה הרבה יותר קשה. אנחנו עם כדור חופשי לזכות מכבי חיפה. קטן ליד הכדור הזה. דמאו בתוך הרחבה. גם אנדלובו, גם קיינן. גם תורג'מן, גם צעירי שם. שלושה בחומה האדומה שמארגן ארקין. ריינשרייבר מזהיר שם את השחקנים מפני דחיפות. הנה קטן עם הכנסת הכדור, הנגיחה של אוננגה, זה מגיע לדגני, אבל לא מגיע לשער. טוואטחה פוגע במנגה,
מאבי. כדור יש אל רמת גן. ליאב, מה קורה שם אצל פרדי דוד אחרי ההרחקה של זגורי? כן, פרדי דוד מאוד מאוד כועס, ובעיקר הוא כעס על זגורי עוד לפני ההרחקה, כאשר במהלך לפני כן הוא לא ירד לסגור את האגף השמאלי, כמו שביקש ממנו דוד, הוא הבטיח לו שהם ידברו על זה כבר במחצית, נראה לי שעכשיו יש להם קצת יותר על מה לדבר. דמאו דוחף שם את מנגה. ואם עד עכשיו הפועל רמת גן שיחקה לאט, הורידה את קצב המשחק, עכשיו זה יקרה עוד יותר. אין לה אינטרס לרוץ קדימה. האחרונה בטבלה, סכנין, עולה ליתרון ביתי של 1-0 מול בני יהודה, מישארו של בלו. וזהו מאבי, מנסה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. דמאו מרחיק עד תורג'מן. וכדור החוץ הזה של רמת גן. רכש טוב, סידי, מחזיק את הקישור האחורי, משתדל להוציא התקפות בצורה מסודרת, עוזר בחלק האחורי, אם צריך הוא בא לעזרת קו ההגנה, אם צריך קצת בצדדים. 5 דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בקריית אליעזר. פועל רמת גן ב10 שחקנים, אחרי האדום שהונף בצדק לעברו של זגורי. כדור אצל טוואטחה, עכשיו עזרה. צעירי, האיש הפנוי, כדור אצלו. טוואטחה מקבל את זה, קטן וטורג'מן ואנדלובו באמצע. גם עזרה נכנס לתוך הרחבה, ידין. לאחור לקינן. עכשיו הכדור אצל דגני. חמו איתו. חיפה של דגני. כן, עכשיו יהיה לחיפה עוד יותר קשה. אמנם הפועל רמת גן שחקן פחות, אבל כולם מצופפים לאחור. ראינו עכשיו את מנגה 30 מטר מהשאר שלו. כולם יעשו הגנה עכשיו בשורות רמת גן. היתרון הברור של מכבי חיפה, אבל מתוך 10 איומים, 4 בלבד למסגרת, עם ה4 כדורים האלה, ארקין הסתדר היטב. העבירה הייתה של קטן על סידיבה. ידין. כדור מגיע לאנדלובו, פוגע בידו, ורוצל בראון. נבדל של מנגה. משאיר את הכדור לידין, והוא רואה שם את טוואטחה. איזו הכנסת כדור מצוינת, אבל עבודה טובה של צ'קנה על טוואטחה. עוד כדור קרן מצד שמאל לזכות מכבי חיפה. דיברנו על העזרה בהגנה של צ'קנה, על המסירות שלו. ראינו עכשיו דוגמה לכך אחרי עוד כדור ארוך אלכסוני מצוין של אביחי ידין. עזרה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, וזה ברשת! אנדלובו! 1-0, מכבי חיפה, זה קורה בדקה 43, סוף סוף, רובן עטר רואה את הקבוצה שלו, מבקיעה מול הפועל רמת גן, והנה השחקנים רצים לחגוג עם רובן עטר, ומכבי חיפה עולה כאן ליתרון 1-0, 5 דקות אחרי שהפועל רמת גן נשארת ב10 שחקנים, בעקבות ההרחקה של זגורי, ההגבהה של עזרה, התרוממות נפלאה של אנדלובו, והכדור בפנים. כן, עלייה מצוינת שלו, שחקני רמת גן לא שומרים שם מספיק טוב במצב הזה, לא עמד שחקן על הקורה השמאלית של ארקין, ולכן הוא ספג. צריך לציין, השער הזה הגיע בזמן, מבחינת מכבי חיפה, היא טובה יותר, היא מאיימת יותר, ומגיע לה לא הוליך כאן. השני של דלובו העונה. הכדור עכשיו אצל ידין לדקל קיינן.
מנגה, לחמו, דמאו מצליח לעצור את מנגה והכדור מגיע לסידיבה. מאבי. סימון לנבדל של צ'קנה. אתם בבית מוזמנים להתקשר ל-1-900-7-2-7-2-7-7 לבחור את המצטיין, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. ריין שרייבר מוסיף שתי דקות למחצית הראשונה כאן בקריית אליעזר, כאשר מכבי חיפה מוליכה 1-0 אחרי הנגיחה של אנדלובו. בינתיים קליבת מעלה את סכנין ליתרון 2-0 מול בני יהודה. פשוט, אתה יודע, אי אפשר להבין את השטות הזאת של זגורי. הפועל רמת גן מתקשה כאן מול מכבי חיפה. בוודאי ובוודאי בעשרה שחקנים. אתה לא יכול להיות כל כך חסר אחריות, לבעוט בלי כדור בשחקן. עכשיו רמת גן נאלצת ללכת לאחור, גם כשהיא בפיגור. קשה לראות אותה חוזרת מהמצב הזה בעשרה שחקנים. אפשר לראות את רובן עטר שלא אוהב את הנעת הכדור הזו מאחור בין הבלמים שלו. הוא רוצה תנועה קדימה, הוא רוצה עוד כדור ברשת של ארקין לפני נעילת המחצית הראשונה. דגני, כדור מגיע לעזרה, ותראו את הכניסה הזו של עזרה, אבל מאבי הצליח לעצור אותו. סוף המחצית הראשונה בקריית אליעזר. קשה לומר שהקבוצה של אתר שכנעה, אבל היא יורדת להפסקה ביתרון 1-0 בזכות הנגיחה של אנדלובו. אין חיפה הייתה טובה יותר, כפי שאמרת, היא לא שכנעה, לא שיחקה משחק שוטף, אבל הצליחה לייצר את ההזדמנויות שלה, ובסופו של דבר כבשה דווקא במצב נייח. שחקנה של רמת גן שמושאל לרמת גן ממכבי חיפה. והנה סוף סוף המחצית השנייה יוצאת לדרך, אביחי עדין. כן, ואם דיברנו עם, על עומרי פרל לגבי, בנושא החילוף, אז זה חילוף התקפי יותר, כי אופיר חמו הוא קשר, ועומרי פרל עם תכונות התקפיות טובות מאוד, ישחק באגף השמאלי, יעזור בחלק האחורי, אבל אולי יוסיף משהו אם רמת גן תצליח לייצר התקפות. בינתיים בדוחה, שער מצמק של בני יהודה, שער עצמי של אבו סלח, סכנין 2, בני יהודה 1. נגיעה שם של מאבי, הכדור של מכבי חיפה, דגני ממהר, כדור עכשיו אצל צעירי. מוציא את זה לידין. והנה דגני מגיע, אבל דגני במקום למסור את הכדור, אולנד לובו שהיה קרוב אליו, או לקטן ועזרה שהיו קצת רחוקים מאנדלובו, אבל בהחלט במצב טוב, שולח את הכדור ועד שהוא שלח אותו. כן, אז הוא מגיע, אין כאן כמובן נבדל, הוא מגיע מקו שני. תראה, אני אגיד את זה ככה, הוא לא ניסה לבעוט לשער, הוא ניסה ליישר כדור חזק לכיוונו של אנדלובו, כדור פשוט לא פגע לו טוב בכף הרגל. זהו צעירי, ידין. כדור אצל טוואטחה, מול צ'קנה. כדור שלו לא מדויק, יפרח מוריד את זה. רמת גן תנסה לצאת קדימה עם בראון. הנה פרל מגיע,
ראות המאבק שלו עם דמר עומרי פרל, יכול לשחרר את זה החוצה. עכשיו דגני אין לובו, מנסה לעקוף את יפרח, טורג'מן ברחבה, גם קטן צעירי. ההצטרפות עכשיו של ידין, מנסה להכניס לטורג'מן, יציאה טובה של ארקי. קיינן, בן סימון לבראון, יפרח, עכשיו סידיבה, אוננגה לסידיבה, דמאו לפני פרל, אבל שריקה נגד דמאו. סידיבה עם הכדור לעבר צ'קנה, צ'קנה מאחר להגיע לכדור הזה, צעירי בסך הכל נכנס טוב, נמרץ, סוחט כאן את הכרטיס הצהוב, מוסיף עבודה במרכז השדה, והדבר הכי חשוב אולי, הוא סחט את האדום מישראל זגורי. הנה שוב מוביל את הכדור, קשה לרמת גן להתמודד מול המהירות שלו, העבירה של סידיבה. המוצב השני של הפועל רמת גן, סידיבה. עכשיו הכדור אצל צעירי, משאיר את זה לדמאו. קיינן, עזרא יכול להכניס לאנדלובו את הכדור, עזרא הולך לבד והכדור שלו בחוץ. יש כן, צעירי עם כדור הקרן מצד ימין, לובו, טורג'מן, קטן ודמאו, קטן משאיר את זה לידין! תרגיל יפה. שקנה, אתה מכיר את המקרים האלה כאשר כדור יוצא החוצה והכוון מרים את הדגל מעל ראשו אבל לא מסמן? כן, למי מחכ... כדור החוץ, הוא מחכה לראות מה הראשי. השופט כן, יחליט כן. זה היה המקרה כרגע. סידיבה, בראון, צ'קנה לבראון, סידיבה, השיטה נגד טורג'מן שדוחף שם את יפרח, יפרח שגה שם ואפשר בכלל טורג'מן לייצר לעצמו את המצב הזה. כן, הוא חשב שארקין יוצא, ארקין לא יצא, יפרח היה צריך להשתמש בגוף, לתפוס מקום. והנה דגני עם עוד כדור לרחבה, והכדור של עזרא מעל השער. הזדמנות מצוינת לחן עזרא לעשות כאן 2-0 לזכות הירוקים.
עכשיו דגני בניגוד להתקפה הקודמת מכניס כדור מצוין, עזרה מהר מדי, הוא היה חופשי לגמרי, יכול היה לעצור. זהו מנגה, פרל משאיר לבראון, נו באמת. אנחנו ליד הספסל של אתר, הדס, מה קורה? כן, אז קודם כל ניתן עדכון בנוגע למצבו של צ'וצ'ריץ', מדובר במכה יבשה בלבד בבטן התחתונה, במהלך השבוע כבר צפוי לחזור לאימונים, זה גם מה שאמרו לי בצוות הרפואי. אתם הזכרתם בתחילת המחצית את החור ברשת, אז בחיפה אמרו לי שאין להם בעיה עם חורים ברשת, רק שלא יהיו חורים בהגנה. זהו טורג'מן, משאיר את הכדור לצעירי. אתה מבין? חיפה סוף סוף מובילה, מרגישה טוב מול 10 שחקנים, פתאום חוזר גם חוש ההומור שם. בראון עם הכדור הזה, דמאו הגיע אליו לפני מנגה. משחק הליגה הבא של מכבי חיפה, משחק חוץ ב-22 באוקטובר מול הפועל תל אביב. בשבוע הבא אין מחזור משחקים בליגה עקב המשחקים של הנבחרת במוקדמות המונדיאל מול לוקסמבורג. הערב אמור אלי גוטמן לפרסם את רשימת שחקני הסגל. יכול להיות ששלושה משחקני מכבי חיפה, קיינן, עזרא וירדין, יהיו ברשימה הזו. הנה עזרא עם הכדור. פותח ימינה לעבר דגני. מולו מאבי. הסתבכות מיותרת של דגני. אביחי עדין, נבדל של טורג'מן. עשר דקות במחצית השנייה כאן בקריית אליעזר, מכבי חיפה ביתרון 1-0 מול 10 של הפועל רמת גן. צעירי מפיל את מעבי. סיביבה. עכשיו בראון. איזו טעות של יפרח, וארקין מצליח להקדים את אנדלובו. יפרח בהחלט היה לא רע במחצית הראשונה, אבל כבר שתי טעויות גדולות שלו בדקות הראשונות של המחצית השנייה. כדור טוב של קטן, מגיע לדגני, מכניס את זה לצעירי, ההרחקה של אוננגה. בעצם אביחי עדין משחק כקשר אחורי יחידי, כאשר לירוי צעירי וחן עזרא יוצאים קדימה, מצטרפים לחלק הקדמי ביחד עם קטן, טורג'מן ואנדלובו. לא, לא מדויק, יוצא מדמאו. של סידיבה. אדרי, עכשיו הכדור אצל דקל קיינן. צעירי לדגני, נתקל במאבי.
הכדור הולך לעזרה. דקל לטוואטחה, לא מצליח לעבור את שקנה. שם על פרל טוואטחה עם הכדור הארוך לעבר טורג'מן. לא חכם מצד מכבי חיפה לשלוח את הכדורים הארוכים האלה. יש להם יתרון מספרי, יש להם מספיק שחקנים טכניים, שחקו מסירות קצרות מרגל לרגל, רווחו את המגרש. הכדורים הארוכים האלה משחקים לטובתה של הפועל רמת גן, אם כי היא מצליחה בקלות לאבד אותם בחזרה. כדור אצל צעירי. תורג'מן מחזיר לא טוב את הכדור הזה. בראון, צ'קנה. בן סימון. הכדור בידיים של אדרי. גם פרל וגם מנגה היו בתוך הרחבה של מכבי חיפה. צעירי עם כדור ארוך לעבר אנדלובו, מאבד אותו לצ'קנה. זהו טוואטחה עכשיו משאיר את הכדור הזה לקטן. קטן מאבד את הכדור ומנגה לפרל. אבל פרל מאבד את זה לידין. כדור נהדר של ידין לעזרה שלא מצליח להשתלט. פרל מוריד את זה. צ'קנה. זהו מנגה. בורח לו. עכשיו דמאו. משאיר את זה לצעירי. תורג'מן, לדגני. טעות של צעירי, עכשיו בראון. נסה להכניס את הכדור לפרל שנתקל בדגני. סידי בבראון, למנגה. מאבי פותח. ועכשיו פרל בתוך הרחבה, וזהו מאבי מול דגני. לצד השני, צ'קנה! חיפה לוקחת סיכונים, היא גם מאבדת יותר מדי כדורים כשהיא ביתרון מספרי, היא גם לא יצאת בצורה מסודרת קדימה להתקפה. רמת גן יכולה להפתיע אותה. נסת הכדור של מאבי כאן הייתה טובה, צ'קנה לא היה מספיק מדויק. רבע שעה במחצית השנייה כאן, 1-0 למכבי חיפה משער הנגיחה של אנדלובו בסמוך לסיום המחצית הראשונה. מה קורה, הדס? רובן עטר מאוד מאוד לא אוהב את הדקות האחרונות שהוא רואה מהקבוצה שלו. הוא טוען שההשתאות עם הכדור מובילה לאיבודי כדור, זה גם מה שהזכיר ניר לפני מספר רגעים. הוא מבקש מהם להניע כדור יותר מהר ועל הארץ בלי הגבעות. מעבר לכך, הוא מבקש מהם לרווח את המשחק יותר, הוא מרגיש שהם נתקעים דרך האמצע. מולנגה מוציא את הכדור. דגני לעזרה. לובו ברחבה, גם טורג'מן. ארגין מונע קרן. אני חושב שרובן צריך לחשוב על המשה, המשה יושב על הספסל, אני חושב שהוא צריך לתת לו את ההזדמנות כאן. המשה צריך להתחיל להיכנס לעניינים, הוא חלוץ מצוין. והוא צריך לאפשר לו לשחק את הדקות האלה. חיפה תגיע כאן להזדמנויות. גם טורג'מן, גם אנדלובו לא במשחק גדול היום, ואפשר לעשות רענון בחלק הקדמי בוודאי כשאתה מול 10 שחקנים. אנחנו
רואים שם את המשה עושה את החימום, ובינתיים אוננגה עם קטן. בל, אוננגה מצליח לעצור את הקפטן של חיפה, בראון עכשיו. בינתיים יש שריקה של ריין שרייבר, נכונה, הייתה עבירה קודם על בראון. כדור אצל מאבי. סידיבה. בראון. יוגב בן סימון, שוב לבראון. סידיבה. מאבי פותח באגף השמאלי. כדור עכשיו אצל צ'קנה. התערפות של בן סימון באגף הימני. תראו את הכניסה היפה של בן סימון, זו ההזדמנות, אבל פרל נבלם. אולי עכשיו מנגה. דמאו עליו. עדיין מנגה, מצליח להשתחרר למרכז וההרחקה של טוואטחה. התקפה מצוינת של רמת גן, אמרנו שחיפה לוקחת סיכונים, והיא גם עם לא מעט בעיות מאחור. וזה לא חדש. שלמכבי חיפה יש בעיות בחלק האחורי. ידין עם הכדור הארוך, אנדלובו מגיע אל הכדור הזה, וטורג'מן נכנס לרחבה, ועכשיו ההצטרפות של צעירי וגם עזרה. ארקין עם העדיפה הזו, סידיבה מגיע לכדור. צ'קנה. איזה יופי, הקפטן הזה בין ה-36 של רמת גן עושה את העבודה, אבל למה הבעיטה הזו? למה? יש חוסר מחויבות במשחק של חיפה. קודם כל, באחריות, בכיבוש השער השני, חיפה לא מספיק מרוכזת ומדויקת, ותראה עכשיו מבחינה הגנתית, גם קטן וגם ידין, מאבדים שם את צ'קנה בהובלת הכדור הזאת, מה שיכול היה להוביל לאיום על שערו של אדרי. צ'קנה לא מצליח למצוא את המסגרת. ועוד מעט רובן עטר יעשה את החילוף השני שלו. עשרים דקות בתוך המחצית השנייה. 1-0, מכבי חיפה. הנגיחה של אנדלובו במחצית הראשונה. הנגיעה האחרונה שם של עזרה, כדור יש של רמת גן. ליאב, מה קורה ליד הספסלים? כן, פרדי דוד פשוט השתגע במהלך האחרון של קרלוס צ'קנה, הוא צעק לו למסור, ואחרי הביתה הוא פשוט נכנס לחדר ההלבשה, יוצא ופונה לספסל של מכבי חיפה, ואומר להם, כמה מזל יש לכם שהשחקנים שלי מקבלים החלטות לא נכונות. נו, נו. תראה, במקרה הזה הוא צדק. במקרה הזה, כן. אתה מכיר טוב את פרדי, היה עוזר שלך. נכון. אתה טיפחת אותו. עבדנו בפתח תקווה ביחד, ולאחר מכן הוא החליף אותי בפועל פתח תקווה. בן סימון יכניס את הכדור הזה, עוד מעט אמשה יהיה המחליף השני במכבי חיפה. נגיעת יד של צעירי. זהו פרל, מנסה להשתחרר לביתה, עכשיו מנגה! והכדור אצל אדרי. דגני, משאיר את הכדור לצעירי. תראה איזה איטיות, תראה איזה סרבול ביציאה של חיפה מהגנה להתקפה. צעירי עם הידיים בצדדים, שחקנים לא עושים תנועה, הוא מוסר לאחור. חיפה מאפשרת לרמת גן להסתדר. במקום לשחק במהירות, לחפש את השער השני ואז לשחק עם הרבה שקט, הם שוב, חיפה שוב מביאה על עצמה את הלחץ הזה. צעירי מנסה להכניס את הכדור לטורג'מן שמועד. מאבי מחזיר את השליטה למכבי חיפה. טוואטחה פותח בשמאל, ידין רואה אותו, וטוואטחה מגיע לכדור הזה, אנדלובו ברחבה, גם טורג'מן, גם צעירי מגיע, עכשיו גם עזרה, הנה ההגבהה של טוואטחה, הנגיחה של אוננגה. בראון, עוקף את גני. כדור לעבר מנגה. מעבד אותו לקיינן. אביחי ידין.
עכשיו כדור טוב לצעירי, אנדלובו ברחבה עם עזרה, גם תורג'מן נכנס. צעירי לא מדייק, מאפשר לבן סימון להרחיק את הכדור עד שקנה. עבירה של טוואטחה על צ'קנה, ועכשיו יבוצע חילוף במכבי חיפה כאשר מבקיע השער אנדלובו יוצא, המשה נכנס במקומו. אז הייתה לו לאנדלובו פעולה אחת במשחק הערב, הנגיחה הזו שנטבע את הכדור לרשת של הפועל רמת גן. היו לו שתיים, השער הזה ונגיעת יד מטופשת מכוונת שבגללה הוא קיבל צהוב. לדעתי הצהוב זה גם אחת הסיבות שהוא יוצא החוצה. אתר לא רוצה לקחת סיכון שהוא יקבל את הצהוב השני, ולכן משאיר את תורג'מן, כי גם תורג'מן לא במשחק גדול הערב. באצטדיון רמת גן, שוויון אחת מכבי נתניה מול הפועל הקוש. ריקי עם השער של נתניה, קדוסי בתוך דקה עם השוויון של הכל. רמת השרון ביתרון 1-0 מול הפועל חיפה, שער של קובי מוסה. בדוחה, בני סכנין מוליכה 2-1 מול בני יהודה. כאן אצלנו 1-0 למכבי חיפה, ב-8 בבלומפילד. מכבי תל אביב מארחת את המושלמת מאשדוד. טוואטחה, כדור אצל קטן, דקל קיינן משאיר את הכדור הזה לדמאו. הכדור הולך לדגני, נתקל במאבי. עזרה עכשיו ידין הכניס את הכדור להמשה, אבל הכדור הזה עמוק מדי, מגיע לארקין. צ'קנה, סידי ב. מנגה מגיע אל הכדור, דמה מולו, פרל כבר בתוך הרחבה. אדרי בקלות משחרר את הכדור הזה לעבר עזרה. עזרה מנסה להכניס את הכדור לאמשה, אבל לא מנגה היה שם. בראון עובר את צעירי, מאבק עם קטן ודגני, והחבירה הזו של דגני את קטן מצליחה לעצור את בראון. עכשיו צעירי, ידין, תורג'מן עכשיו בצד שמאל, מחזיר את הכדור לידין, וידין מחפש את עזרה, אבל מצא את מאבי שמעניק קרן לחיפה. ממש מתנה של מאבי, יכול היה לעצור את הכדור, לחפש לצאת למתפרצת, אבל מאפשר את הקרן הזאת של חיפה. גם דמאו וגם קיינה נכנסים לרחבה, עזרה עם כדור הקרן מצד ימין, גם צעירי שם וגם המשה. עוד כדור קרן. סידיבה עם החלטה לא טובה, השאיר את הכדור שם, הוא חשב שהכדור יהיה של רמת גן. שוב עזרה מעלה לתוך הרחבה, זה מגיע לקטן, ויש לנו עוד קרן. כדור פגע ביפרח. קטן וצעירי ודמאו וטורג'מן, והנגיחה של אוננגה. דגני, המשה ניסה להוציא את זה לקטן, וקטן מוציא את זה ממנגה. אביחי ידין ליניב קטן, נבדל. צעירי
תאירי היה שם בנבדל? לא, אין שום נבדל. מה היה? קו אחד? אין נבדל, כן. אין נבדל, גם יפרח היה שם חצי מטר אחרי כל ההגנה. ארכיפוב, חלוץ, במקומו של צ'קנה, זה החילוף השני. והחילוף השלישי, ליאב. כן, וובה בראון יצא להיכנס במקומו ארתור רג'אנוב. פרדי דוד רוצה קצת לרענן את השורות, מרגיש צ'קנה קצת עייף. מעבר לכך הוא קורא אליו לפני דקות אחדות את יוגב בן סימון ואומר לו שטלב טוואטחה מרבה לעלות ולתמוך בהתקפה של מכבי חיפה, ואומר לו אם יש לנו הזדמנות לעקוץ את מכבי חיפה זה דרך האגף של טוואטחה. בינתיים רמת השרון כובשת את השני מול הפועל חיפה, אסי בלדות קובע 2-0, פועל חיפה עדיין ולא ניצחון העונה בדרך לעוד הפסד. והחילופים של פרדי דוד הם תקפיים, כשהוא הכניס את ארתור ואת... בואו ונראה איך תסתיים ההתקפה הזו של רמת גן עם מאבי. זהו פרל זוכה בקרן. כן, אז פרל הוסט לאגף הימני, ארתור שחקן קישור, הגיע מהפועל תל אביב, כן, מהפועל שחק בנוער של הפועל תל אביב, וערכה פה ושחקן קדמי משחק כחלוץ לצידו של מנגה. חמישה אדומים בתוך הרחבה של אדרי. מטג'אנוב שנכנס עכשיו עם כדור הקרן הזה מצד שמאל. הרחקה של ידין, העבירה של יפרח על תורג'מן, ועכשיו יש לנו עוד חילוף במכבי חיפה. עידן ורד במקומו של הקפטן יניב קטן. קהל מודה ליניב קטן על המאמצים שהשקיע. עידן ורד שבשבוע שעבר ישב ביציע בעכו הערב זוכה לשחק כאשר הוא נכנס בדקה 75 במקומו של קאטה. חילוף השלישי שמבצע רובן עטר. אצל קיינן, ממנו זה הולך לטוואטחה. ורד נתקל בסידיבה, השריקה נגד הקשר ממאלי. דמאו הכדור הזה לטורג'מן, אבל מאבי התערב, הטג'אנוב לעבר מנגה. פרל ארכיפוב, חזק מדי עבור פרל. הדס? כן, משהו שאני עדיין לא ראיתי בכל השנים שאני מסגרת את מכבי חיפה, ריב בין האוהדים לבין יניב קטן הקפטן, הסמל של המועדון הזה שתמיד לפחות אותו מועדדים, בירידה מכר הדשא קטן קולט את אחד האוהדים צועק ומקלל, הוא מסמן לו עם האצבע, אני ראיתי מה אתה אומר, חכה חכה, מתפתח פה עימות קטן שנייה לפני שקטן מתיישב, בסופו של דבר מרגיעים את קטן וגם מנסים להרגיע את האוהדים ביציאה. לא מכובד מצידו של הקפטן. ניב קטן, שחקן ותיק, מנוסה, כל כך משופשף, היה צריך להתעלם. ידין במאבק הזה עם מנגה, ומנגה מנצח ומשאיר את גני מאחור, ועכשיו ורד מגיע. זה לא שקטן היה צריך להתעלם. 99% מהקהל נבדל. 99% מהקהל שרו, עודדו אותו כשהוא יצא החוצה. הוא הצליח לראות את זה שאמר לו משהו. נו, אז מה? אז הוא היה צריך להתעלם, לא?
אתם בבית מוזמנים לבחור את המצטיין. המספר שלנו 1-900-7-2-7-2-7-7, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. ריין שרייבר מעניק את הכדור החופשי הזה לרמת גן אחרי העבירה לסידיבה. הכדור מגיע למנגה. צעירי מנסה לעצור את מנגה, מעביר את זה למרכז, וההרחקה של קיינן. הפועל רמת גן בעשרה שחקנים מחפשת שוויון כאן בקריית אליעזר. ארכיפוב משאיר את זה למאבי. מנגה, הייתה שם עבירה. החילוץ הזה של דגני ששולח את המאשה קדימה, והכדור מגיע לוורד. עזרא מצטרף, טורג'מן משמאלו פנוי, והכדור אצל טורג'מן. מעביר את זה למרכז, ואוננגה מרחיק. סוף סוף מעבר טוב של חיפה מהגנה להתקפה, הם עושים את זה במהירות, תוך כדי החלפת אגף, הכדור התחיל בצד ימין, מגיע לה בסוף ההתקפה לטורג'מן באגף השמאלי, גם הכדור שהוא מכניס טוב, למה שהיה חסר צעד. חן עזרא עם כדור הקרן הזה, כאשר דמאו וצעירי, טורג'מן והמאשה בתוך הרחבה, סידיבה עם נגיחת ההרחקה, עד טוואטחה. כדור אצל דגני. המאשה. ניסה של טאג'אנוב. בית גני, שיגע לכדור חופשי. גני מתכווצות שרירים, לא שיחק הרבה מפתיחת העונה, משחק שני שלו, לא בכושר משחק מלא, רץ, השתדל כאן הרבה. ורד מקבל את הכדור הזה, ורד מול יפרח. יש לנו קרן. כדור מצוין של טוואטחה, הוא הכניס את כדור העומק. המסירה הזאת הגיעה לעברת, שמוציא כאן את הקרן הזאת. עזרא בוחר הפעם במסירה הקצרה לעברת, ושוב הכדור אצל עזרא. פגע במאבי. עשר דקות לתוספת הזמן בקריית אליעזר, מכבי חיפה 1, הפועל רמת גן 0. עוד לא טוב של עזרא. ארכיפוב. הייתה שם עבירה עליו של צעירי. ג'אנוב עם הכדור החופשי, אוננגה ברחבה, גם מנגה, גם ארכיפוב, גם פרל, גם סידיבה נכנס עכשיו. הכדור של טאג'אנוב, זה בידיים של אדרי. הקפאה מצוינת, כדור קשה, אדרי יוצא אליו ובסוף משתלט, אבל לא היה רחוק ששחקן של רמת גן, בנגיעה קטנה, יכבוש כאן. חיפה לוקחת סיכונים, היא לא עושה את ה-2-0, היא עושה, מבצעת עבירות מיותרות. יפרח מוציא את הכדור הזה לקרן. האם אתר סוף סוף הערב ירשום ניצחון ראשון כמאמן מכבי חיפה?
אנחנו עם כדור הקרן, עידן ורד, ליד הכדור הזה, דמאו וצעירי, טורג'מן והמשה ברחבה. רננגה מוציא את הכדור לקרן בצד השני. כדור קרן 13 של מכבי חיפה, לעומת אחד של הפועל רמת גן. צעירי עם הכדור הזה. של סידיבה, על הרחקה של מנגה לעבר פרל, במאבק הזה עם טוואטחה. מנגה דוהר קדימה, ארכיפוב באמצע, מנגה במאבק עם ידין, ומנגה זוכה בכדור, ויש שם עבירה של טוואטחה. זו עבירה של צהוב של טוואטחה על מנגה. שימו לב איך הוא עוצר עכשיו את מנגה. בטח, הולך לנסה עבודת הגנה טובה. כדור לעבר פרל, המאבק הזה עם טוואטחה. טאג'אנוב מאבד את הכדור. ורד עם כדור ארוך. למה ארקין מחכה? למה הוא לא יצא מיד אל הכדור הזה? גני מכניס את הכדור לידין. עזרה מגלגל את הכדור הזה לברד. עכשיו צעירי. יפרח לפני טורג'מן. בן סימון שוכב שם פגוע, המגן של רמת גן, שהשלימה כבר את מכסת החילופים שלה. אתם בבית מוזמנים להתקשר לאחת השמעות 727-727-77 לבחור את המצטיין, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. טוואטחה מכניס את הכדור הזה. כדור חופשי לזכות מכבי חיפה. 5 דקות לתוספת הזמן כאן, 1-0 למכבי חיפה. ורד, מאבד את הכדור, ארכיפוב. השריקה נגד ורד, בעבירה הזו על סידיבה. עזרה, כדור אצל ידין, מאבד את זה לסידיבה. עכשיו טוואטחה יקבל את הצהוב. שוב הוא מגיע מאוחר לכדור. העבירה הזאת, טוואטחה נאלץ לעשות אותה אחרי עוד איבוד כדור של אביחי עדין. הרבה מאוד איבודי כדור, רשלנות של שחקני מכבי חיפה. אתה יודע, אם הם יחטפו שער שוויון, בסופו של דבר הם יבכו על כל איבודי הכדור האלה. אפילו ינקלה שחר יודע את זה. טאג'אנו אוהבים ההגבהה לתוך הרחבה, קיינן גבוה מכולם. סידיבה. סידיבה טוען לעבירה של צעירי על אברהם שרייבר, לא שורק, אבל עכשיו הוא שורק. ואוננגה, יש לו צהוב שני. ואוננגה מורחק, זה הצהוב השני. הפועל רמת גן תסיים את המשחק הזה ב9 שחקנים. הנה שוב הכניסה הזו של אוננגה בדגני, צודק לגמרי, גם במקרה הזה ריינשרייבר,
כאשר הוא שולף את הצהוב השני לעברו של אוננגה. כן, אוננגה הולך אל הרגל של דגני, פוגע בו בלי סיכוי להשיג את הכדור, היה לו כרטיס צהוב, היה צריך להיזהר. מה שהוביל לפעולה הזאת היה סידיבה שדרש שם עבירה שריין שרייבר לא שרק, אפשר את היציאה למתפרצת של דגני, על זה הטענות שלהם. אמרו לא שרק שם ונגדנו הוא שורק. אחד עשר ירוקים מול תשעה אדומים. מכבי חיפה מול הפועל רמת גן ביתרון 1-0 מהנגיחה של אנדלובו, ואנחנו דקה וחצי לפני תוספת הזמן. כדור אצל עזרה, עכשיו ידין דגני לאחור לדמאו, זהו הטאג'אנוב, כדור ארוך לעבר ארכיפוב עם קיינן, קיינן מגיע ראשון, דמאו. יש הפגיעה מאוחרת של ארכיפוב בקיינן. דין. כדור עכשיו אצל עזרה, נסה להסתנן לתוך הרחבה, נעצר אצל סידיבה. אתה מבין, מכבי חיפה מול תשעה שחקנים של רמת גן ועדיין חן עזרה מנסה לבד, במקום להניע את הכדור, לרווח, לשחק בצורה מסודרת, לשחק קבוצתי. עוד עיבוד כדור של ידין שמוסר את הכדור דווקא למאבי, עבירה של ידין. גם אם חיפה תצא מכאן עם שלוש הנקודות, וזה כנראה יקרה, היא צריכה לעשות חושבים על צורת המשחק, על היכולת של השחקנים, על המחויבות. מכבי חיפה מול תשעה שחקני הפועל רמת גן לא יכולה להיראות כך. תוספת של שלוש דקות. אתה ג'אנוב עם הכדור החופשי. אני יודע, יש לו עוד הרבה מאוד עבודה כדי לחבר את הקבוצה שלו, כדי שבאמת תתחיל במסע שלה לעבר החלק העליון בטבלה. גם אם אכן הערב סוף סוף מכבי חיפה זוכה בניצחון ראשון העונה, בהחלט היא לא הרשימה. מנגה דמאו, כדור אצל ורד, נשאיר את זה לצעירי. עזרה מקבל את זה, ורד ועמשה וטורג'מן באמצע. ורד עכשיו בא לקבל את הכדור מטוואטחה. עמשה, ידין, כדור הולך לוורד! 2-0 מכבי חיפה! זה קורה בדקה השנייה של תוספת הזמן. עידן ורד חתום על השער השני, ומכבי חיפה חוגג את השני שלה מול תשעה שחקנים של הפועל רמת גן. רובן עטר עכשיו יודע בוודאות שהערב הזה הוא רושם ניצחון ראשון כמאמנה של מכבי חיפה. עידן ורד עם השער השני. הנה הכנסת הכדור הזו של ידין, פעולה מצוינת של ורד מול ארקין. מכבי חיפה 2, הפועל רמת גן 0. כן, אביחי ידין מחפש הרבה פעמים את כדורי העומק, חושב קדימה, גם כאן הוא מכניס כדור טוב. אין כאן נבדל, מאבי, המגן השמאלי, שובר את קו הנבדל, נמצא מאחורי קו ההגנה. ורד מסיים עם השער הזה, שמוציא כאן הרבה אוויר מהריאות של אנשי חיפה. רוזיף רח עם הכדור הארוך.
שעונה לכדור הזה יפרח, אבל הוא מוריד את זה דווקא לרגליים של ורד, שבורח מהטאג'אנוב. ההתקפה האחרונה במשחק, הפריצה הזו של ורד. כדור יש של רמת גן, והנה שריקת הסיום. מזל טוב למכבי חיפה, שרושמת הערב ניצחון ראשון העונה. ורובן עטר סוף סוף זוכה בניצחון ראשון כמאמן מכבי חיפה. מכבי חיפה 2, הפועל רמת גן 0, אין דלובה בנגיחה עם הראשון. ורד עם השני בדקה השנייה של תוספת הזמן. והפועל רמת גן מסיימת עם 9 שחקנים בעקבות האדומים לזגורי ואונקה. כן, אז ינקלה שחר מרוצה מעצם צבירת 3 הנקודות, הוא בהחלט לא מרוצה מהיכולת, אחד מכובשי השערים, אנדלובו, סך הכל משחק פושר של מכבי חיפה, אבל במצבה, מה שהיה חשוב לרובן עטר,